כולם ידעו אחי. עודד, בוא ניקח את הנייף הזה. קודם היה לי איזה משהו מוזר, דקרתי וזה לא דקר לי כאילו. זה מאוד לא נשנש, אתה צודק לגמרי. נראה לי אחד מהם AFK, צריך לנצל את זה עודד, בוא. מה? לא, תעצור, אל תעשה. על הזין שלי אחי, אני מרמה. תחזור אחורה. מי זה בכלל? אני מתאבד, אני עושה שקיל. לבריאות. זה לא עובד. לבריאות. ניק התחיל. שלא יזכרו אותי. איזה אחד מהם ניק FK? התחיל. למה, הם דוחים אותי? הנה. בוא צלה. איך הבאת לו לדקור אותי, יא בוט? כי אתה פרצת בלעדיי. צלם, רונן מה הדריל? כאילו פאק אחד ככה? כן, שמאל אתה ימין. לא צריך צבע בצד, פיקולו. כן, בדיוק. לא, תפני את הגב, איזה בוט אתה! מה? אני בשוק אחי. אתה אומר? כמה פעמים הוא דקר אותך? תבדוק כמה פעמים הוא דקר אותך. כמה פעמים הוא דקר אותך. איך אני יודע את זה? כתוב לך למעלה. איפה? כתוב לך למעלה. לא, אז היית אמור למות, מה זה יש פוקס, לך, יש איזה ליאור? סיכוי של 1 ל-100 אחי, שהוא דקר אותך 3 פעמים וזה לא הורג אותך. נהדר, כמו הסיכוי שלי לזכות נכון. בפוקיל. לך שמאלה, אני מהסיטי, אתה יש פה מצד מידה, לא, שמאל, לא, איפה יש פה. שהסטרס. רוץ כבר, קח את זה, נו. מה? זרוק משהו. אתה מסתכל הפלס, יש פה. רמפה בפנים. פלאש, יש פלאש עם רמפה. שומע? אחד מהם בלי וסט. ליאור, הם למעלה, הם למטה, איפה? הנה אני בפנים. למטה. מה זה בפנים? הסייט כאילו? אחד בסיטי. אני עולה למעלה ברמפה? אחד סרב? כן, לא למות. אוקיי, אחד מפרץ אותי? סיטי. לא מאמין שיש טרייד אוטומטי, אחי, הלוואי שעודד היה עושה טריידים כאלה. הנה, סייט. יש לו פי 2000. לא רוצה לצאת ככה רק ראש. אחי, עודד. פגעתי, מה אתה רוצה שאני אעשה? Round פגעתי. אף פעם לא מתערב, הם שתיהם נלחמים איתי ואתה מעונן, אחי. מרנן הזוהם. ברגע אחי, אתה לא עושה טריידים, זה הבסיס של איזה, הבסיס. שחקן הכי טוב, ישראל. חברים יקרים, זה מה קרה אתכם? הרגת אותו? זה לא, בוגלם הם שתיהם מיהו, ירו עליי עניינים. על המסך, שתיהם ירו עליי ביחד. אני לא יודע על מה אתה מדבר. לא, שכחתי לקנות סמוק, ג'י. אני קניתי. אחלה ליאור, איזה נאיף אני אביא לו. רמפה יצאו. חכה, תן להם להיכנס לסייט, אני אזיין בסייט? אותם. שתיהם שם. MP9, מה אני יכול? אחד. למה אתה פגוע? בוא נצא ביחד כי אני מקטן. אתה שומע אותם, נכון? אני יש לי פה סמוק, אחי קצת. נראה לי אחד סייט אחד סטרס אם אתה שואל אותי. סבבה. יכול להיות מסור ריטריט? תגיד לי מתי. לא, לא. תצא, יאללה, שים פלאשים, יש לך, צא, בלי פחד, יאללה. יש פה. תסתכל רגע שאתה סייט. נלחם. לא מאמין לך. יופי. אחד אנדר אולי? תסתכל סטרס, תסתכל לי על הסטרס. אנדר! אמא, איזה בוט יצאתי, פחדתי מהלמעלה, אבל הייתי בפרנויה, כל שעה וואי, לא גם חשבתי שהוא יהיה שם, אז למעלה. אני כאילו שחררתי את העכבר. יוסובד, אחי, באמת, פשוט שלא יהרגו אותך ככה. ניק תגיד מזל טוב. יונתן, תהיה בריא, מזל אותך, מזל טוב. אבל אני הייתי בפרנויה, יש לי אחד למעלה, אחד בצד. אם היה לי רק זווית אחת, אחי, אני לא הייתי מת לזה. אני קונה SSG. תביאו בן לתומר. תלך רם כבר, נו, תזמן את זה. נלך על הסלייט. SSG זה לא האופ, נכון? אמרו לא האופ, לא SSG. אני חושב שזה סקאוט. אני לא יודע איך שהם יפו לך מאחורה, אחי. יש מצב אני מת עכשיו, אני מנסה את זה בכל זאת. רציתי? לא, גם אם אתה מת, אחי. הוא ראה אותי. כולם מפסידים כשאנחנו נהנים. אני ממש לא אוקיי, מנסה אחד יהיה לעשות. סייט או אנדר. אני שמו לי... אין לך רמפה. כנראה פלס. יש פלס? אין בעיה. הוא לא שם, אני שם למות. מולי לסייט. אני מפחד שיבואו לי בק. מה זה בק? כאילו מה... לא שני, אחי. פגוע? יפה מאוד. רק עליי יש נדר. לך, נראה לי מידל. צד ימין, אני לא ראיתי רמפה. מידל, כן. נו, כן. מה אחי? לא עשיתי, נראה לי. לא, איך סיטי, אחי? אתה לא יודע מאיפה הורגים אותך? אינפורמציה! מה? לא שומעים אותך, כשאתה... אחי, אני אצא, אתה מקבל אינפו, מאיפה אחי, הוא אתה לא בא? יודע כלום, כאילו, איך אתה לא יודע לעזאזל מאיפה אתה הורגים מת אותך. אחרי אינפורמציה? רק אל צריך תמות! להיות ערני, שלמותיון צריך להיות. ופגעתי בו. אתה לא אמור זה משחק על להילחם! כבוד, על אגו. אז למה אתה מביא לי... בלי זה מה שווה גבר. הולי שיט אחי, שתיהם שם. תקל אם אתה רוצה. לא, אני רציני. שקט! נלך שיפט. איזה עקום מסריח אני! סמה. אם יש לך נייד הוא מת. 1.5 עד שאתה מפיק, אתה אני 2 אני מפיק לבד. טולדיו. אתה רואה? אם אין לך אינפו. וואלה, הוא עולה. שלא הייתי מצפה לזה, ובחייאת. לא, לקחת לו את ה...
למה אתה לא אומר אבל שאתה לוקח? אני רצתי לפלס, לקחת את הנשק. לא לקחתי לו את הנשק בפלס, לקחתי ברמפה את הנשק. אתה לקחת... להביא לי אייקי? לא לקחתי את הנשק בפלס. אין כי אפשר לסייל אותם זה. לתפוס את הטעם. עודד, אני צריך לשמוע, יש פה הרבה קרבגו! מה אתה שר לי לתפוס אותם? למה זה להפסיד לליאורסלאי ופדרו, אחי? נו, תראה עכשיו בגלל לך מה קרה. תראה. אנדר פלס, אנדר פלס. איך הוא רואה אותי בכלל? ישר ישבתי! אין אחי, זה לא כוחות, יש להם הבנה הרבה יותר עמוקה ממך במשחק, אחי. אתה מוכר כל תור מחדש, אחי. לא, יכול להיות, אני לא יודע למה... להגיד שמוכר אגו, אומר הבחור, זה אגו! אתה אגו גברי סילאסי, בלך! אתה לא סבבה, אחי, זה פשוט לך כנסים! שמאלה. אני אשים פה מולי, אני פשוט אפרוץ דברים, אחי, כדי לקבל אחי, אתה זורק אינפורמציה עליי מוקדם. פלאש! הם לא יכולים להיות לך אין לך בפלס, מידי, אתה לא אין לך מתכנס מידי. בביטחון, למה אתה הולך בשיפט? כן, אני רוצה שישמעו שתינו אותי, שם. למה אתה... אחד סטיירס. שתיים. יש אחד בפלס? זה כל העניין זה דעתי. לא, פספסתי את זה. הוא ירד עוד שירד לפה נראה לי. פורץ. אני ב... אכלתי פלאש, הנה אלבוק. לא מאמין לך! תילחם איתי, תילחם איתי, תילחם איתי. חכה, אני בפלאש. איפה? איפה הוא? איפה הוא? אני לא יודע, באזורים האלה. אני שלחתי לך בוט מולטי סטרימינג בקיק. איזה סמוק נודר. אתה רק צריך להבחין איפה הוא ואז להילחם איתו ביחד איתי. סגור, סגור. נראה לי הוא שינה פוזישן לפה. אני מלא. מה בא למידל, איזה פאקינג חולה נפש באמת. אתה מבין איך הם מזיעים, אחי? נאצ'ט, ראיתם? ככה משחקים, מפעילים את הלו? המוח. מהצופים אוהב אתכם שתמשיכו לכתוב. דעתי. מה, אני אגיד לכם סתם? יודע מה אני... צ'ט 40,000, הגענו ל-40,000, אני מת. אני זורק פה סמוק. מולי אתה זורק קודם. לחצת אותי, עכשיו סתם. הנה, היה שם מישהו והוא ראה אותי. אחד סייט, אחד סטיירס זה אחד סייט. רואז' דאט. אני רוצה לפרוץ אותם. וואלה אפשר ללכת שתינו מידים אתה רוצה, מפיק תשים לבן. לי. אתה חייב לשים סמוק לעכב אותם, כי אני בא להפתיע להם אותם. מאחורה. איפה? ברמפה. אכלתי פלאש של החיים. לעכב אותם, פליז. וואט דה פאק? וואט דה פאק? אני אסור נודר לעשות את שאני זה. הראיתי את שקט, היתרון שלי? אני חייב נכון, שקט עכשיו. הוא פה. הוא חייב להיות פה. חייב לרוץ, יש מצב לא, שיש- הוא חייב להיות פה, אחי, הוא במדרגות אני אומר לך. אתה רוצה M4? יש לי M4. אמרתי לך שהוא לא נראה לי שמעתי אותו צד ימין. וואו, איזה מזל. איזה בוט? איזה בוט? איזה מזל, אחי. הייתי בטוח שהוא בצד ימין. לא נורא. מה בגלל הפוקימון? שאני האהוב מנסה עליך? לסדר דברים ברקע אימא. וזה מעצבן אותי, כי אני לא מורכז בגלל זה, אחי, אני רוצה שהכל יהיה... זה כבשה, אבל יש אימא של זה זונה! בת שרמוטה, בלעד! כל טוב אח שלי, ציל. עודד, הפליי אותו דבר. אני אוציא מולי, אני רץ ישר למידל, זה עם פורט וויף פלאש ובודק אם מסריח יש זה היה, מידל. יכלתי לדקור אותו, אחי, בגד למה לא יכלתי יעשה לדקור אותו. סיבוב? כי הם פשוט פורצים אותך. יכלתי לדקור אותו! די, תתרכז אחי. דחפת אותי. נודר, בסדר, דחפת אני אותי. אשם, אני אשם. נראה לי זורק פה פלאש. פפיק אבל! לא יודע אם אתה אשם. שתיים פה. וואט דה פאק, איזה דמג' אכלתי. כנס, בוא. פגע בפלאש, הוא פה כוסה בעם! האמת. ראית? ככה עושים את זה, אחי. איזה נייט זרקתי להם שמה. איזה יופי של נייט. יואו, נודר נדר, אני משתגע. וואלה, הורדתי אני לשניהם. משתגע, צ'ט, 50. נודר, אני גם לא יכול לשון סקייה. קלפים גדול, בחיים לא היה לי קלפים, אחי. זרקת את הנשק שלך, כן. מכבי הבריינרוט קוזמו... בוא נרוץ שנינו מידל חורני. קוזמו הולוגרפיק. אני רץ עם זהוס. שמע, אם יש קטווק אחי במפה הזאת, אני אונס אותם, חבל ש... אמא. אני זורק עם זהוס, אני רץ עם זהוס. רוץ. לא, זה בטעות היה, וזה לא אני, זה השכנים. שאתה נשמע. איך הסתכלת עליי באכסה. סליחה, זה היה בטעות. אני אסגור את החלון. נו, תראה, יופי. הבוט עכשיו נשאר, הבוט נשאר. הוא בסיטי, הוא נלחם, קיבל הדשוט. איזה. נתפוס את המטה ואני יודע זה גורלי פוקימון או. יש לי את האופציה לקרוא את AK או לקרוא את גליל? גליל. אני אקנה גליל. וסט. סמה מקס. יש לך בלי קסדה כנראה. לא, יש לי הכל.
אני הולך לפלאס. שלא יהיה פלאש. שיפט עכשיו. כאילו אני לא יכול לשחק, צ'אט נודר. יש סיכוי לא טוב, יכול, תקשיב, הכל בגלל מציק לי הנשקים פתאום, יש לנו מציק לי מישהו לחיות מתחתנו פתאום. כנראה. והשני אני הייתי שמישהו מנחס יפיק סיטי או כבר, נו. סייט. רק תיזהר כי הוא קונה דיגל והוא טוב עם דיגל בבנדיט הקטן. תסתכל לי, משהו. ידעתי! ידעת! כרגוע. נראה לי קון. אבל אתה הסתכלת לשם, איך? הוא לא הפיק באותו רגע. פלאס גם. וואו, אותי גם. או פלאס. כן. איזה שקוף, אחי, כי אנחנו משחקים כמו בוטים! כי אני טוב, יפה שלי, מה לעשות, יש לי אצבעות של מטורף. שתי כדורים זה פוקוס, ישר פרוטש, בראש שלי, אחד בראש שלי. פרוטש, ישר טוש. יאללה, טק 9, קדימה, let's go. סתם נהדים, סתם. כן, אוזנוס, מה זה? לא, טוב. לא, חכה שנייה, אל תרוץ מהר. אחד הוא יהיה פה. בזה, ברם. אחד יהיה בסטרס. עמק, רציתי להוריד אחד מהם. אחד יפרוץ שאין אותנו. ברמפה. אולי. זהר מצד שמאל. אני זורק פלאש, חכה. וואלה, או, איזה סמוק טוב כוס יצא לי. עמק. כיוון יותר למעלה. GG. עודד חייב להיות 1 HP, אחי. ליסנדל, I'm under the water. I'm a pro at self dog, רוץ לאלה, רוץ לאלה. הכי לא טוב קונה הכל. בקונטר סטרייק ישראל, יותר טוב מפליימזיון. טעות. צריך אייקי לנצח אותם. אני זורק מולי. וואלה, קיבלת עמית. כשאנחנו מגיעים לקונקטור, אתה מחכה שהם יפיקו, יש פה פלאש. כן, לך למידל, בלי פחד. לא, הנה. הוא לא אמור לשרוד, יופי. מת. שנייה, הוא יפיק אותנו. מה חכה תפסיק שנייה. סיפר. קח פה את הנשק, חכה. לא, מה פתאום, איפה אחי, הם, לא ליאור? עסק עם הנשק הזה. זה... לא, אבל הם לא לקרוב במידל. אולי טוב. עודד, ליאור. הנה הוא פה, ראיתי אותו על הסייט, אני חושב שפה כאילו. לא! שמע, איזה חנונים, הם כאלה מפחדים ממני, סבוך אותה להם, עכשיו אני מזיין אותם. זה גורלי, פוקימון, הוא... יופי, אנחנו מנצחים את זה. המידל פה נורא טוב, אנחנו צריכים להמשיך עד שהם ימצאו לזה תרופה. כאילו, אנחנו צריכים לחכות שהם יפיקו, כי הם בפרנויה על זה. רגע, אני קונה קסדה, חכה. הם בפרנויה על זה, אז הם תמיד עושים פיק, כאילו כלשהו כדי לבדוק אם אנחנו באים משם. יש לך פלאש להוציא. הם לא יכולים כאילו, לא מוכן? בכלל להסתכל על המידל. זה לא אופציה מבחינתם. הפעם אחד... הנה, אחד פה. וואלה, שתיהם שם? חבל עכשיו, כי עכשיו הוא יכול, זה לא סתם זרק את הרימון. אתם שתיהם? 100% אחד. לפחות. כן. סתם יורה. חכה. יש פה רימון, יש פה רימון. תוך הסייד זרק את זה. זה מולי. זרקתי שם סמוק לבפנים, שיקשה עליהם. הם בקונקטור. מבין? אני חושב שמישהו יבוא לי... וואלה, איזה סמוק לא, מעולה, לא, אחי. לא. מעולה. לא? אני חושב ששתיהם יבואו זה? אני מפחד שהם עמוק ברמפה. אוי, נו, זה אנלאקי אני. תפרוץ אותך ואני אצא לך קרוס. אתה יכול להתחבר. הם הסקוקט. ניק, אתה יכול להתחבר? לא, היינו צריכים לעשות פולבק, כאילו, כמו שידעתי, הם יבדקו אם אנחנו באים משם בהתחלה, אבל עדיין אפשר להביא את זה. עדיין, נעשה אותו דבר, כיף לי. אם רואים אותנו, אנחנו חוזרים אחורה. שומע? תן לי את הרימון, מהר, אחי. אחי, אתה חושב שאני... אני רוצה לעשות פרדיקט עם הרימון, הם אוהבים ללכת עמוק קונקטור. ברמפ. לא יבוא עוד פעם ככה, אחי. הם צריכים לבדוק את זה, הם צריכים לקבל אינפורמציה. תזהר פה. פשוט תחזיק ככה. במידל לא. לא. Oh, you my best friend. אני רואה אחד. השני פה. בסדר? איפה? פה, מאחורי הקופסאות האלה. יפה מאוד. הם חייבים להציץ, אין דבר כזה שהם לא יציצו. בוא נפליש אחד לשני פשוט. חייב לשחק אגרסיבי על המידל, כן. פשוט כל קונטרול על המידל. אני מעדיף את זה. או שאל תפיק מידל, וואלה, יש בית... אפס, וואלה. בוא נעשה אותו דבר, הפעם תהיה ברמפה, כמו נחש אתה צריך לבוא, לך לשם, צד שני. אתה צריך לבוא ולחכות לטיימינג, תתחבא, אל תפיק. קיבלתי.
אני קונה קיט, איזה מטומטם אני. כן. זה מייטמר. פרצת, נכון? לקחתי פלאש. בוא תחזור, אתה רואה שהם לא בפנים? בוא תחזור. יש במידל אני יודע עניין. מה הולך בשקט. אני מתחבא, אני לא מפיק, כמו שאמרנו. כנראה יש מישהו על הסייט. להפיק לא, משהו? אני אגיד לך מה אתה. כן, זה לא רע. But I'm still shining, let me go wildin', catch me right now with a look in my eyes. איפה הם ליאורס לייף, הם מתחבאים עד שאנחנו מפיקים. לא מאמין, איזה פוקסיונר הגרוזיני החולה סרטן הזה. עכשיו הוא עצבני, הוא שרמוטה, הוא צועק, כן בתוך הוא הסייט צועק, למה לא בדיוק שם, חתם בדיוק לי הסכם בכוון שלך. ממון? הוא עכשיו יפיק, לא, תמשיך לכוון לאותו מקום, הוא עכשיו יפיק, הוא בפרנויה, הוא לא יכול פשוט להסתכל על הקיר. לא רוצה לקבל שינה, אחי, הנה, מכתבי, אחרי זה נודר, לא אצליח לקנות חבילות פוקים. אחי, מאיפה בא לי השני? הוא ליטרלי תפס אותי כשאני כאילו מנקה זוויות, אחי, ופשוט הפיק אותי. ראפ של אתיופי. זאת הבעיה, ניקוי זוויות בזה, אמרתי לך שלא צריך את זה. אני מת ב... אוקיי, שזה אני מעצבים. בוא נמשיך מאותו המקום. איך הוא מדבר? מה הוא מקלל? אני עושה את הפייט. שאמא שלו תקבל את מה שהוא איחל? באמת? אני זורק לך פלאש. למה? הוא מקלל הבן זונה? נראה לי שיש הוא לי- מאחל? בואנה, הוא מאחל לי קללות בגללך, ליאור. ברם. יש אנדר פלאס. בואנה, בגלל שאני טוב מדי, הוא עצבני עליי כאילו. יש אחד כיוון... איי. יפה מאוד. לא קללות, מחלות. תחזיק. בטוח שיש לך הוא עכשיו אנדר יפרוץ. באמת? כיוון סייט או מה, אני אנדר צריך פלאס, לנסוע אולי לרמלה שינה. לתפוס אותו יזרקו עכשיו, לי לקנות ניידים שתי מתוך סטירות, אנדר לגנוב לו פלאס. איזה שעון? בוא ניסע אליו ביחד, רז, בוא. לאט. תן לו אולי לאכול שני תשבישים קצת. מאיפה אתה, ליאור? אני מעכו. תן לו 20 שניות לאכול תשביש. היי הראל, צ'אט. שם סמוק סיטי. לא, אבל אמיתי הוא דיבר מסריח כאילו אתם אומרים? עודד, קפוץ למטה, עודד, קפוץ למטה. יופי. אני מה, מטמין, הוא זה דפוק, גם זה בקשוט, מינימום זה פיצוי בקשוט. מהגיפטים, יצא מהסמוק, אחי. למה אני זה שם בחיים? שמטמין? שהצלתי, מה יש לך? הצלתי, אני פה. אבל הטרייד, לא האינסטנט, אחי, אתה יכלת למות, אתה יותר לפייט. האינסטנט. כמה הוריד לך? כלום, 13. 75 אני. צאתאי? 25, 20. יש המשך אבל, כן. לא 13. כדור אחד פגע. מה נוסעים להביא היום? נתתי לו 4. בוכרי מרמלה. בוא למידל, בוא. בוא עמית, בוא. הופכים אותו לתשוש ברק. גו! באמת הוא דיבר ככה דיזנץ? וואלה, לא יפה שאתה בכלל, למה הוא מדבר ככה? נחזיק את זה. אומרים לי שהוא כתב גרוזיני חולה סרטן. אני לא יודע אם זה באמת, אבל מדברים על הפד. הרבה אומרים שזה מה שנאמר. שמע, אני פלאס, אני חושב שיש לך דיירם פיניקה, אתה יכול להישאר שם. מה אתה עושה רעש? אז הוא חייב ללמוד לדבר, חבר'ה, זה לא בסדר שבן אדם בן 32 מדבר ככה. במיוחד שזה יוצר תוכן, כאילו, לא... כבן אדם קצת שמאל, תפוס אסור אותו, לדבר תפוס אותו. ככה, כאילו, זה לא אני בסדר. תקוע. אני עושה את הם במידל בטח. כן, אני יודע. אחד פה. עבר הצד ימין. תחזיק אותו. קצתי גרוע. אני אכנס ראשון, רגע, חכה שנייה. תיכנס. קצתי גרוע. הוא יכול לשחק עם זה. מהצד, נכון. שלא, בום אצלך. למה שהוא לא ישחק עם הקטווק אבל, זה בסיס. אני קונה קיט כל הזמן נכון, בטעות. אני רגיל מה-CS, זה מה אחי. שאמרתי לך ישר, כאילו, למה הסתכלת למעלה? לא, כי ב-CS זה וואלה, לא פלay הכי משנה טוב מה שאפשר חבר'ה, זה לעשות משחק במצב חברי, הזה. אין פה אפילו כסף על הליין, כן? כאילו, גם אם היה כסף זה לא מצדיק דיבור כזה, אבל לא צריך לדבר ככה, בכלל. בכלל לא צריך לדבר ככה. בוא פשוט נחכה כמו חנונים. קיטה. הגברים קוד. חכה שנייה, אני זורק פלאש למידל. עוד פעם קניתי קיט, וואי, זה הרגל רע, אחי, בוא'נה, אני שיפוץ רמפה. מטומטם, סליחה. יש אחד בעירם לדעתי. אני הלכתי פלאס, תחזור. יכול להישאר שם. אחד נהיה לי במידל. יש לקונים אתה רוצה. שים עכשיו קטסים. חושבים לא, הוא שיש יודע עכשיו שזה לא מידל, בסדר, אבל אני לא יודע למה הוא מרשה לעצמו לדבר ככה, אולי כי כל השנים האלה הוא כן מדבר ככה ולא אומרים לו על זה כלום, אבל אני אומר לכם שזה ממש לא בסדר לדבר ככה. שדיגל, 1 טאפ ועוד 3, 2, 1. אפשר להגיד אחד פלס. בכניסה למידל, קונקטור וואטאבר, שמה. רם, כן, מוריד לי מרי ממש. אני פורץ רם. שמה עירם. עדיין שם. אחי, תהרוג אותו, תעשה את זה, לא משנה. לא, נייס. אחי, יצאתי בוט אבל אני אשם, אחי. אני ידעתי בדיוק מה הוא עושה, אני שרפתי אותו גם, זה לא ואז כאילו מפתיע עם כל הפלאש כך, הזה. אחי, זה לא אמור להיות נורמה, בן אדם זיין לא אותי. לא אמור לאחל סרטן או לדבר על סרטן אני כסף כקללה או עכשיו. ניק. להקשיר את זה תן ככה. לי שלי AK, אני אקנה לך גליל. פול מה?
אבל זה אומר שגם לא היה לי שילד. אתה מביא לי? יהיה לך מיני שילד. כל פעם אני קונה קיט. מיני שילד, כמו בפורטנייט. אני נכנס אחרי זה, על הזין שלי הכל. אז בשיפט. חכה לי. לא מאמין, אחי, הוא כזה פוקסיונר! למה שהפעם הוא יעשה את הפלי הזה? אחד היה רחוק שמאלה, אחד היה קרוב ימינה. אני לא יודע איפה השני. אני בא איתך, יש לך... הנה, יופי, האחרון אמור להיות שמאלה. הנה, ראית אותו. עודד, תהיה מחושב עכשיו, יש לך מלא זמן, יש לך דקה, אתה יכול ללכת למיד, אתה יכול ללכת באמת לכל מקום, תחשוב טוב. אני הולך לוי בכלל. איפה הבום אצלו? אם אתה חוזר משם, אתה צריך לשרוף הרבה זמן מהשעון, שתחשוב שאתה שינית מיקום. פה שמעתי אותו. יש מצב שהוא גם עובר לסייט. ברור שהוא יעבור לסייט. אני גם ולהישאר שם. תגידו לו שאני מתנצל, זה היה בלט הרגע. אוי, לא, זה פגעת בו חזק. תזמון, נודר בדיוק כשאני כאילו אני משחרר, אזרוק לו שם פלש. הוא שם. אתה צריך לזרוק את הפלש על הדלת הזאת שיעשה באונס. או זה גם טוב. לא. ידעתי. מה יש לי אחי? עושה זה לפני, זה לא הטיימינג כבר. ניסיתי. לא, זה הקלאץ' קלט האמת. הוא בוא שכר נתנצל, זה היה הפוזישן. בלט הרגע. ניסיתי. תשמעו, אני אקבל הפעם את ההתנצלות, אין לי מה לעשות מזה עכשיו איזה אתה צריך מהומה או ישר דרמה, כן, ישר אבל כאילו, לעשות הבן אדם את באמת זה, חייב אחי, ללמוד כי הוא לא לדבר הדביק אותך בשביל מלא עצמו גם, זמן. כאילו. אתה לא תפסת את הטיימינג, זה לא מדברים ככה, נקודה. צריך למחוק את זה מהלקסיקון. ניק, אתה רוצה ללכת אירמפ, אני אלך פלאס? שזה פס. ממש רציתי לנצח את הפייט הזה, צ'ט, ממש. אני פורץ רמפה. רציתי. באמת. קרא לו גם עם עודד ברס, זה לא בסדר אחי, זה לא... שיוציא את זה מהלקסיקון, אני בחיים שלי כאילו... פעם שהייתי משדר, פעם כן, הייתי מדבר כמו בן אדם מסריח, באמת כמו ילד כאפות. איך את פרץ רונן? לא מאמין אחי, איך הוא פרץ אחי? זה היה כזאת פריצה גרועה אחי, זאת הייתה כזאת פריצה נוראית אחי. איי. לא יכלת להילחם כשהוא יוצא דרך הסמוק? לא. למה? זה פלש שלא פוגע בך. Very nice. וואלה, ניק זה שתדע. לא מאמין, זה היה כזה פלש נוראי אחי, זה באמת היה פליי כזה גרוע, באמת פליי כזה גרוע אחי. אתה לא רונן ג'י, אתה רונן ציצי. אחי, זה לא כוחות, עוד תייר מגרמניה אחי, כאילו.